אלון המפקד, אנחנו יכולים להתחיל. סרג'יו, לעסק, לעסק. קבלו את לוציאנו פברוטי. האמת, אני לא פברוטי, אני טובי עם פריזורה אידיוטי. נשאיר לכם בסרינה, מכף רגל ועד הקרחה. שאם היו קובעים לי היום הופעה בלס וגאס עם 50 אלף דולר או להופיע פה בקלאב עוטף בפניכם בעיניים עצומות, הייתי לוקח את לס וגאס. מלחמות ישנן בשפע, וצרות פה לא חסר, אז בין טיל לבין רקטה, משה, תן לתפוס, רילאקס. אם אני ראש ממשלה, גבירותיי ורבותיי, דבר ראשון שאני אעשה, אני מכניס לממשלה את ענבל אור. היא היחידה שיכולה למכור מדינה אחת לשני ימים. נכון שאין פה, אין פה לוסוס רב, והחימום היחידי הוא חור, הלב משחרן, אני שריח.